האריז"ל מאוד מאוד החמיר בעניין הזה של הכעס. יש בשער אורך הקודש, הוא כותב שם, בתוך ההקדמות של שער אורך הקודש, הוא כותב שם באריכות, ממש דברים מזעזעים. הוא מסביר שם מה זה כאילו עובד עבודה זרה. הוא אומר שכשבן אדם כועס, אז מסתלק הנשמה שלו מצד הקדושה, ובא לו משהו במקום הנשמה שלו מצד הסתרא אחרא. שזה, כאילו, אז כתוב שמי שמסתכל, שאסור להסתכל במי שכועס, כמו שאסור להסתכל בעבודה זרה. אז ממש, כן, אז רואים שהאריז"ל מאוד מאוד החמיר על זה. הוא גם הפליג בזה, כן, יותר מכל הדברים. אין אף מידה רעה שהוא כל כך גינה אותה וכתב עליה כאלה דברים חמורים. הרב אביחי שהחייה, שהוא פעם הוא אמר שבן אדם שאם הוא כועס, חס ושלום, אומר, יש לו שעה להגיע למקווה. אם הוא טובל בתוך מיד, כאילו בתוך השעה מהכעס, אז בקלות זה מתחלף בחזרה, כאילו, לנשמה של הקדושה. אם הוא מחכה יותר מזה, אז זה יותר קשה, כי הוא יכול להחזיר את הנשמה של הקדושה. אז הוא אמר, אם חס ושלום קורה למישהו שהוא כועס, לרוץ כמה שהוא יכול מהר יותר למקווה, כמה שזה יותר מהר, אז יותר... שאלה לאיזה גדר כעס, כעס רציני או כל כעס סובר? אז יש, כנראה שמה שאריז"ל באמת החמיר עליו, זה גדר של ממש כעס, שבן אדם... הרב אביחי, הוא לא הגדיר את זה ברמות של כעס. הוא אמר, אם בן אדם כועס, אז כמובן שיש הרבה רמות של כעס, כן, כמה זה, אבל מה שנראה שההקפדה הגדולה זה שבן אדם, כתוב שמשתנים פניו, שאם מתוך הכעס אז משתנים פניו, אז כנראה שהכעס ישתלט עליו. זה לא חייב להיות דווקא שהוא מראה את זה כלפי חוץ, שהוא עכשיו ירביץ ויקלל, אבל אם זה משתנים פניו, אם זה גדר כזה, אז כנראה שזה הגיע לדרגה של חומרה שעל זה נאמרו הדברים האלה. אתה יודע שאם אני, לדוגמה, לומד תורה בלי מקווה, אני נהיה לי גם כאבי ראש, גם נהיה לי הכל כמו סבטוחה כזה במוח, המוח נהיה לא צלול, לא יודע לך להסביר אותה. הכל נהיה לי קווץ', ולא רק זה, גם כאילו התורה לוקח לי אחרי זה בזמן להתרושש מזה. אתה מבין מה אני אומר? רק אני רוצה לסיים בעניין הזה של, של, של הכעס. אז פעם הגעתי לשם על ההידרה, איפה שהייתי לומד, שלמדתי עם הרב אביחי, אז יש שם מקווה ליד, ברוך השם. אז כשהגעתי לשם, אז היה שם מישהו שהוא אני יודע שהוא מגיע תמיד מוקדם, אחד ששון, חכם ששון, הוא מגיע, מגיע בחצות, כל לילה מגיע בחצות לכותל. איפה יש מקווה? זה מקווה שהוא לא פתוח לציבור. בכל אופן, אז הוא טבל שם, ואני מגיע קצת יותר מאוחר. אני אמרתי, איך זה יכול להיות? אני אף פעם לא רואה אותו עדיין במקווה מתי שאני מגיע. אז כשהוא יצא, אמרתי לו, תגיד, מה קרה? הגעת מאוחר היום? אז הוא אמר לי, לא, אני עשיתי הלילה 51 תפילות. אמרתי לו, למה? הוא אמר, כמניין כעס, בגלל שכעסתי על הילדים בלילה, שהם לא הלכו לישון, לא הקשיבו לי, לא הלכו לישון, אז כעסתי. ונזכרתי שפעם שמעתי מאיזה מקובל שאם כועסים, אז תיקון לכעס, לטבול 151 כמניין כעס. זה היה חידוש בשביל, הוא אמר את זה בשם האריז"ל, שהוא שומע את זה בשם האריז"ל, אני לא ראיתי את זה כתוב באריז"ל. יוצא קנה. אבל... גם מכוונים שם קנה, זה אני יודע. כן. מכוון שם קנה. זה בכל מקרה במקווה, זה גם מקווה גם. כן. זה בכל מקרה, אבל... לטבול 151 פעמים בשביל תיקון של כעס, אני לא ראיתי את זה באריז"ל. מה זה הגמרא של מקווה? 151, בסדר. גם כן, הבנתי. אבל בעניין של הכעס, זה שצריך לכוון שם כהנא במקווה, זה כתוב ושמעתי את זה. אפשר לומר מי שאין לו מקווה, שיקרא את כל התהילים, ופוס המזמור ושם עוד פעם. מה שכן ראיתי באריז"ל בעניין של תיקון של כעס, שאמר, הוא כתב שהאריז"ל אמר לתלמידים שלו שכולם צריכים לעשות תיקון של כעס, להתענות 151 תעניות. להתענות 151 תעניות. הוא לא אמר לכולם, לפי מה שמובן, זה לא בדיוק ברור, אבל אמר, הוא כותב שהאריז"ל אמר שהוא רוצה שכולם
יעשו תיקון של כעס להתענות 151 תעניות. כמניין כעס. זה בטח יש לזה בבן איש חי או משהו. מסתם שהרבה צדיקים כתבו על זה כל מיני תיקונים ותפילות. אבל בכל אופן, מה שוודאי זה שצריך להוסיף על זה, שלפי השערי קדושה, השורש של הכעס זה מהגאווה. בוודאי. צריך לדעת את זה. אתה אומר ודאי, אבל יש... כל החטאים זה מהגאווה. לא, לא בדיוק. יש הרבה דברים שזה קשור לאהבת הענוגים, שזה משהו אחר. תעבוד, אוקיי. השערי קדושה אז הוא מאוד מאוד ברור בזה שכל המידות הרעות זה מתחלק לארבע אבות מידות רעות, שזה ארבע אבות נזיקין. אז הכעס זה תולדה של הגאווה. גאווה זה אחד מהאבות, והכעס זה אחד מהתולדות שלו. אז לכן התיקון באמת של בן אדם שהוא כל פעם מגיע לכעס, זה לעבוד על מידת הענווה. זה בעצם התיקון בשורש. של לתקן בשורש את הכעס, אז אני להגיד לבן אדם לא לכעוס, זה לא יעזור. אם יש לו את הכעס הזה, זה לא יעזור להגיד לו לא לכעוס. הוא מבין שהוא צריך לא לכעוס, אבל הוא כועס. למה הוא כועס? בגלל שיש לו גאווה. יזכה לתקן את מידת הגאווה לענווה, שזה כמובן שזה עבודה לכל החיים, אז זה גם מתגבר על מידת הכעס. פעם זה היה עבודת מידת, היום זה אמונה. לעבוד על אמונה, ואז זה היה לי ויכוח איזה מקובל אחד, שבא מאיזה מקום של קבלה, והוא אמר לי, מה, צריך לעשות עבודת המידות? אמרתי לו, לא, היום צריך אמונה, נגמר כבר עבודת המידות, זה היה פעם. אז הוא אומר לי, נו, דוגמה, כעס, נו דוגמה, איך אתה תעבוד על כעס עם אמונה? מה הבעיה? ברגע שמישהו מכעיס אותך, אתה מאמין שזה שם שלח אותו, הוא לא עצר לך משהו בזה, אתה לא כועס. יפה, יפה אמרת. תראה, ודאי שאמונה זה דרך לתקן את כל המידות. אז זה לא צריך להגיד שלא צריך לתקן את המידות. אתה יכול להגיד שדרך האמונה אפשר להגיע לתיקון של כל המידות. זה נכון, בסדר, מסכים. מי שיש לו אמונה חזקה, מה יש להתגאות? זה הכל בורא עולם, אתה שום דבר אתה. כמו שהוא נתן לך היום, הוא יכול לתת לחבר שלך. צריך לענות לי, שלאמונה צריך מידות. הכל נכון, גם זה, גם ככה וגם ככה, הכל זה, אבל בכל אופן, מה בוודאי זה שהשם יעזור ויציל בעניין הזה של המידות הרעות. ברוך השם לעולם ועד. בעניין הזה של המידות הרעות, אז זה קשור קצת למה שדיברנו אתמול בעניין הזה של התיקון שאוהבים, שמה שהרשש כותב על העניין הזה של המקום של המידות הרעות, שזה בזוהר זה נקרא משחא דחיביא, אור הנחש. אז זה הסיבה גם שעושים ספרים של תורה מהנחש? לא ראיתי אף פעם ספרים של תורה מהנחש. מלא פעמים עושים את זה כמו הקסקסת של הנחש. לא ראית? מלא פעמים. לא יודע. זה לא ידוע לי. בכל אופן, בכל אופן. ספרים של תורה. לא קשור עכשיו, לא קשור. צריך לדעת שהרשש כותב שחלק גדול מהעניין של כל התורה והמצוות זה כלים בשבילנו להפריד את הצד הרע של המידות, מתוך העניין הזה של האור, שיש צד טוב וצד רע. אז הוא אומר, צריך בכל התורה וכל המצוות שאנחנו עושים, צריך לכוון, להפריד ולהסיר מעליו את המשחא דחיביא, שזה המידות הרעות. רבנו נחמן אומר שזה בעיקר לימוד הפוסקים. בסדר, אז לפי הרשע זה כל התורה והמצוות, באופן כללי. אבל כן, העניין של לימוד פוסקים זה קשור, אבל זה עוד עניין בתוך, זאת אומרת, האחיזה של הקליפות, אז זה קושיות. חסר לי רב שיגיד לי, אתה התיקון שלך מסכת זאת וזאת. אולי השם שודח אותנו למסכת זאת בטח, אבל תלמד בעיון פרק זה וזה, תלמד. זרד השם, אז טוב. העניין הזה של המידות הרעות, אז מה שהרשש כותב שם, ארבע אבות נזיקין, אז זה הפרק הראשון של בבא קמא, שמדבר על ארבע אבות נזיקין. אבל אתה רואה שאם אתה לא קם חצות לילה, קם נגיד מאוחר, 7-8, ואם אתה קם חצות, או בוודאי אם אתה זוכר להגיד תיקון חצות, או כל מיני ייחודים נחמדים, או כל מיני דברים כאלה, ואז אתה מתחיל את היום עם הנץ, וזה, אז אתה רואה שיש לך אוטומטית כבר מידות יותר טובות. בסדר, בוודאי, הכל קשור להכל.
שבן אדם הוא, הוא, הוא משקיע והוא עושה מסירות נפש על דבר אחד, אז אם אלה יש לו סייעת דשמיא לכל הדברים האחרים. אז זה לא המידות הטובות שלו, זה כמו, איך אני אקרא לזה, הקביים שהוא עושה לעצמו. תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל הנקודה היא שצריך לעבוד, צריך מסירות נפש. כל אחד יש לו מסירות נפש במקום אחר, זה אחד זה המסירות נפש שלו זה הלקום מוקדם, אחד מסירות נפש שלו זה, זה למשוך עם הלימוד תורה שלו כמה שהוא יכול אפילו שהוא, נרדם. זה גם כן מבחינה שני מסירות נפש. אז כמובן שהדרך של המקובלים זה תמיד היה ללכת לישון מוקדם ולקום מוקדם. וכן לחיות לפי, הלוח זמנים של האריזל. אבל זה, נדבר בהזדמנות אחרת. נעצור עד כאן. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.